אומר המדרש, משל למה הדבר דומה? לאדם אחד שקיבל בירושה, בית, וילה, אבל הוילה הזאת הייתה מוזנחת, הכל בחצר הייתה קוצים, ברקנים, לא ראו כלום, הקירות מושחרים, זה רצה רק למכור, להיפטר. באחד חכמולוג שיודע לקלוט פוטנציאל, קלט, בואי נעשה בית עם פוטנציאל מיליונים. כמה אתה רוצה על זה? תביא 2.5 מיליון לסגור. הוא ראה זה אהבל, אמר לו 2 אני לוקח, אמר לו כך. רבותיי, הוא סידר את הבית הזה וניקה אותו וצבע אותו ושיפץ אותו וסידר את החצר. הבית היה נראה $1,000,000. רבותיי, הוא מחר, הבית הזה עמד על שווי של $50,000,000. עבר אותו מוכר וראה את הבית. מה זה? זה אותו בית? לא יכול להיות. מה זה? זה היה חירבה. איך זה יכול להיות? וכל כך מהר? לא יכול להיות. מה הולך כאן? איך שיפצו בזמן כזה קצר? ומאיפה נהיה פה פתאום מזרקה וכל זה? עשה ככה. איי, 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 מה עשיתי? מה עשיתי? מה מכרתי? קרא לאותו אחד, אמר לו, תגיד לי, מה זה? אמר לו, אדוני, הכל היה פה, בסך הכל זה היה עשבים, הוצאתי אותם, תסתכל. אהבל! שוטה זה מאבד, אחד שמאבד את מה שנותנים לו. פרעו היה שוטה. וואי שכך הוצאתי מתחת ידי, אמר פרעו. ראה את עם ישראל, אומר המדרש, שחונים דגלים, דגלים כמו מלאכי שרת. אמר, כזה עם חכם ונבון. זה הוצאתי מתחת ידי, מה עשיתי איתם? מה הוא עשה עם ישראל? האהבל הזה. כל נצל את המוח, המוח היהודי, את הכישורים שלהם, נתן להם לבנות פתאום, רעמסס, מחריב להם הכל, בונים, מחריב. טיפש, מה עשית? איבדת עם שלם שלך לעלות את הממלכה שלך למעלה. מה עשית איתם? שטויות והבלים, 210 שנים הלכו לפח. יכולת להרים את מצרים לגבעים, אין קץ. אבל מה עשית? מחרת בשטויות. רבותיי, ואף אני עיני חלקי ואומר, ויהי בשלח פרעה את העם. מי זה הפרעה הגדול? זה היצר הרע. ויהי בשלח פרעה את העם. מתי יצר הרע משלח את העם? מתי יצר הרע עוזב אותנו, אתם יודעים? שמתים. איך שמתים, אין יצר הרע. במתים חופשי. איך שאתה מת, יצר הרע. סייעת טובה, אח שלי, איפה שאתה נוסע, גם אני נוסע, אני בא עכשיו כתרגע עליך, אני פגש למעלה. ויהי בשלח פרעה את העם. רבותיי, תדעו לכם, אנחנו נעמוד ונצעק, וי, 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 שכך הוצאתי מתחת ידי. אדם יסתכל ויראה מה זה כל מצווה, כמה שווי של כל מצווה בעולם הבא. אדם יראה כמה בר מינה נוראה היא כל עבירה. אדם יראה פתאום את הגודל של הנשמה שלו, כמה היא גדולה ועצומה. לאן יכל להעלות אותה ולאיזה שטויות הוא לקח אותה? יעמוד ויצעק, וי.